פרשה בארבע, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי. שלום לכם. בנאום בפני מועצת הביטחון של האו"ם חיפש המזכ"ל את האחראים לטבח שהתרחש בשבת שמחת תורה, והוא מצא. התקפות החמאס לא קרו בוואקום, קבע המזכ"ל. הפלסטינים תחת כיבוש מחניק, האדמות שלהם נלקחות, הכלכלה שלהם משותקת והבתים שלהם נהרסים. הסיכוי לפתרון מדיני דועך, ולכן אני קורא להפסקת אש הומניטרית באופן מיידי. בתגובה לדבריו אמר שגריר ישראל באו"ם את הדברים הבאים. נאומו המזעזע של מזכ"ל האו"ם הוכיח סופית מעל לכל ספק שהמזכ"ל מנותק לחלוטין מהמציאות באזורנו, ושהוא רואה באופן מעוות ובלתי מוסרי את הטבח שביצעו רוצחי החמאס בילדינו. אלא חברים, שהמזכ"ל גוטרש לא לבד. בעקבות הדברים של נשיא צרפת עמנואל מקרון, שהצהיר כי הטבח שהיה ב7 באוקטובר הוא טבח אנטישמי, כתבה שליחת האו"ם לשטחים הפלסטיניים את הדברים הבאים. לא, מר מקרון, היא אמרה, הקורבנות של ה7 באוקטובר לא נרצחו בגלל יהדותם, אלא בתגובה לדיכוי הישראלי שצרפת והקהילה הבינלאומית לא עשו דבר כדי למנוע. אז חברים, לפני שאתם מתרכזים ומאשימים את האנשים הללו באנטישמיות, באטימות או בעיוות מוסרי, האם שאלנו את עצמנו מה גורם לאנשים נאורים להקם את הראש ולהאשים את הנרצחים במקום את הרוצחים? מה כל כך לא ברור? הערבים רצחו והיהודים נרצחו, זה הרי כל כך פשוט. מה בכל זאת גורם להם לא לראות את הדבר הפשוט הזה? האם זו רק אנטישמיות? כנראה שלא. למה? כי יש גם יהודים שחושבים כך, והיהודים הרי לא יכולים להיות אנטישמים גם אם הם רוצים, ולא מן הסיבה הפשוטה. הם שמיים בעצמם, ושמיים לא יכולים להיות אנטישמיים. ואם גם הם מטילים עלינו את האחריות, אנחנו צריכים לחפש את הסיבה לעקמימות במחוזות אחרים. אחרי ההתפרעויות האלימות שהתרחשו במגזר הערבי בישראל בזמן שחיילי צה"ל נלחמו במבצע שומר החומות בעזה, היו ישראלים שקראו לבחון מחדש את היחסים בין המגזר הערבי למדינת ישראל, אבל היו בינינו גם כאלה שטענו שמדינת ישראל היא שאשמה בהתפרצויות האלימות, שאסור להטיל את האשמה על המתפרעים. ילד בדואי בנגב, אמר מי שהיה השר לביטחון פנים, לא מצליח לחלום כי העולם לא פתוח בפניו. הוא שומע מדי לילה יריות, המשטרה לא נוכחת בחיים שלו, אין לו איפה לבנות בית כשיגדל, אין ביוב, אין מתנס שבו הוא ילך לחוג מוזיקה או כדורסל, וכאשר העבריינים יוצאים בשומר החומות ומפילים עמודי תאורה בכבישים, זו פעולה נגד ריבונות המדינה. בקיצור חברים, אנחנו אשמים. אנחנו אשמים שמחבלי החמאס החליטו לטבוח בנו. אנחנו אשמים שערביי ישראל התפרעו ושרפו ושברו. למה? כי למחבלים של החמאס אין תקווה, וכך גם לערביי ישראל. וכאן חברים, שוב מתעוררת השאלה. בעוד שאת האמירה של מזכ"ל האו"ם ושל השליחה שלו אפשר להגדיר אנטישמיות, למרות שאני לא חושב שהם כאלה, את אלו שמתוכנו מטילים את האחריות לכל הרעות החולות על מדינת ישראל, בטח שאי אפשר להאשים באנטישמיות. אז מה בכל זאת הסיבה לחשיבה העקומה הזאת? מסתבר חברים שזו לא אנטישמיות וגם לא שנאה עצמי, זה משהו הרבה יותר רחב ועמוק, והוא משותף גם ליהודים וגם ללא יהודים. המשהו הזה זו הפרוגרסיביות. מאחורי הפרוגרסיביות מסתתר רעיון, והוא זה שגורם לעקמימות הזאת. הפרוגרסיבים דוגלים בשוויון מוחלט בין בני אדם, ולשם כך הם פועלים לביטול כל התבניות המסורתיות, המשפחתיות, הלאומיות והערכיות. למה? כי הם מאמינים שהאדם הוא טוב מטבעו, ואם למרות שהוא טוב מטבעו הוא עושה מעשים רעים, זה רק משום שגורמים חיצוניים קלקלו אותו. אם הוא גונב ושודד והורג, זה לא בגלל שהוא רע, זה למרות שהוא טוב. לכן, לשיטתם של הפרוגרסיבים, אם אנחנו רוצים להפוך את העולם לטוב יותר, אנחנו צריכים להילחם בכל הגורמים שהופכים אנשים טובים להיות רעים. אנחנו צריכים להילחם במגבלות
שמנציחות את ההבדלים בין בני אדם. אנחנו צריכים להילחם ולקעקע את הערכים הלאומיים, את ערכי המשפחה וגם את ערכי החברה. ואז כשתיפולנה החומות, האנושות תצא לחופשי, וכשלא יהיה מה שיהפוך את הטובים לרעים, כל בני האדם יהיו טובים ותגיע אחרית הימים. זה שורש הפרוגרסיביות, זה המצע ההכרחי שעליו היא צומחת. האמונה שהאדם טוב בבסיסו, וכעת הכל חברים יותר ברור והגיוני, וככה העקום הופך לישר כמו פלס. אם מחבלי החמאס ביצעו פשעים מזעזעים, או אם ערביי ישראל התפרעו והשחיתו, זה לא כי הם רעים או צמאי דם. בני האדם הרי טובים בבסיסם. אם הם בכל זאת הפכו לרעים, צריך לחפש את האשמים שגרמו להם להיות כאלה, את האחראים לכך. זו לא האנטישמיות, זו הקונספציה שבה שבויים הפרוגרסיביים. הכרה ביסוד הזה, חברים, היא שתאפשר לנו להבין לא מעט התבטאויות עקומות של פוליטיקאים, עיתונאים ומובילי דעת קהל חכמים, בלי להפוך אותם באופן מיידי לאנטישמים וצבועים. כששליחת האו"ם לשטחים הפלסטיניים מאשימה אותנו באחריות לטבח שביצעו מחבלי החמאס, או כשמזכ"ל האו"ם מסביר שהאירועים לא התרחשו בוואקום, הם מבססים את הטענות שלהם בדיוק על העיקרון הזה. הם מאמינים שהאדם הוא טוב בטבעו, ואם זה מה שקרה, מישהו הפך אותם לרעים. ומה יכול להפוך טובים לרעים אם לא דיכוי ואפליה? על היסוד הזה בנויה הפרוגרסיביות, ולכן היא גם כל כך עוינת ליהדות. למה? משום שברגע שיתברר שהאדם לא טוב מטבעו, אלא להפך, תאבד הפרוגרסיביות את זכות הקיום שלה, ואת זה בדיוק טוענת היהדות שלה הפרוגרסיביות כל כך מתנגדת. בעוד תורת ישראל קובעת כי יצר לב האדם רע מנעוריו, הפרוגרסיביות טוענת כי יצר לב האדם טוב מנעוריו. בעוד בתורה נכתב וכל יצר מחשבות ליבו רק רע כל היום, על הלוחות הפרוגרסיביות חקוק וכל יצר מחשבות ליבו רק טוב כל היום. בעוד היהדות טוענת שהאדם נולד רע ועליו להפוך את עצמו לטוב, הפרוגרסיביות טוענת שהאדם נולד טוב ולכן יש לשבר ולהפיל את כל החומות שיכולות לקלקל אותו ולהפוך אותו להיות רע. לכן הפרוגרסיביות והפרוגרסיבים כל כך לא אוהבים את תורת ישראל ואת אלה שמייצגים אותה. כי אם הם צודקים, אין פרוגרסיביות. והוכחה לכך, חברים, אנחנו מוצאים בפרשת השבוע. פרשת תצווה, הפרשה נפתחת בפסוק, ואתה תצווה את בני ישראל, ויקחו אליך שמן זית זך כתית למאור, להעלות נר תמיד. וכאן מתעוררת שאלה. מדוע ציוותה התורה להדליק את המנורה דווקא בשמן זית? למה אי אפשר להדליק בשמנים אחרים? על כך עונה רבי יוחנן בתלמוד, וכך הוא אומר. אמר רבי יוחנן, למה נמשלו ישראל לזית? לומר לך, מה זית אינו מוציא שמנו אלא על ידי כתיתה, אף ישראל אין חוזרים למוטב אלא על ידי ייסורים. אלא חברים שהדברים הללו מעוררים שאלה חדשה. האם באמת אין ישראל חוזרים למוטב אלא על ידי כתישה? הרי המציאות מוכיחה שעם ישראל מסוגל לחזור למוטב גם מתוך שפע ולא רק מתוך ייסורים. למה עם ישראל דומה דווקא לזית? כדי ללמד את תפיסת היהדות על טבע האדם. לדעת רבי יוחנן, ישראל נמשלו לזית בגלל שכשם שהזית אוגר בתוכו שמן למאור, כך האדם אוגר בתוכו את היכולת להיות טוב. וכשם שאם הזית לא יקטש, לא יצא שמנו, כך אם לא יתאמץ האדם להפוך מרע לטוב, הוא לא יהיה טוב. בהשוואת עם ישראל לזית, רבי יוחנן מבקש ללמד שהאדם אינו טוב ביסודו, אלא רב אמר, בדיוק כמו זית, אבל כשם שאם יקטש הזית יצא ממנו שמן שמאיר, כך אם יתאמץ האדם ויגע ויעמול, למרות שהוא רע מנעוריו, הוא יכול להפוך מעיר פרא האדם יוולד, לבתחסרהו מעט מאלוהים. לכן המנורה שבמשכן הודלקה דווקא בשמן מאיר,
שנוצר מקטישה של זית מר. אלא חברים, שבעוד תהליך קטישת הזית מוכר לכולנו, רבי יוחנן לא גילה לנו מהי הקטישה שהופכת את האדם מרע לטוב. על כך משיב בעל הסולם עליו השלום. לשיטתו, המקור של כל הרוע בעולם הוא בשימוש לא נכון ברצון האנושי. ברצון האנושי שטבעו הראשוני הוא ליהנות רק ממה שהוא נוטל ולוקח, ובגלל שכולנו נולדים עם רצון ליהנות ממה שאנחנו נוטלים ולוקחים, ובגלל שכשאנחנו נוטלים ולוקחים זה על חשבון אחרים שגם רוצים ליטול ולקחת, לכן כל עוד נתענג מליטול ולקחת, יהיה רע בעולם. תארו לעצמכם איך היה נראה העולם אם כולנו היינו נהנים מלתת ולא מלקחת. האם היו מלחמות? האם היה פשע? זו כוונת התורה כשהיא קבעה כי יצר לב האדם רע מנעוריו, מסביר בעל הסולם. יצר לב האדם רע מנעוריו משום שכשהאדם נולד הוא יודע ליהנות רק ממה שהוא לוקח ונוטל ולא ממה שהוא נותן ומשפיע, שזהו שורש כל הרע שבעולם. לכן אם אנחנו רוצים שיהיה טוב בעולם, אנחנו צריכים לכתוש את הרצון, אנחנו צריכים למנוע ממנו ליהנות מלקחת ולחנך וללמד אותו ליהנות מלתת. לכן נמשלו ישראל לזית, כי כמו שהזית הופך את המר למאיר, כך עם ישראל בעזרת המצוות של התורה מסוגלים להפוך את הרצון לקבל המר לרצון להשפיע שמאיר. לכן ציווה הקדוש ברוך הוא להעמיד בנורה במשכן. למה? משום שהאור המאיר משמש סמל מובהק לשימוש נכון ברצון. כל הוד הזית שמר את השמן לעצמו, הוא היה מר, אבל ברגע שהזית נתן את מה שיש בו לאחרים, הוא הפך לשמן שמאיר לאחרים, ולכן האור שיוצא מן השמן הוא סמל הנתינה וההשפעה. בציווי הדלקת המנורה במשכן, דווקא בשמן זית, התורה מבקשת ללמד שני דברים. אחד, שהאדם אינו טוב ביסודו כמו שמאמינים הפרוגרסיביים, אלא להפך, הוא רע ומר כמו זית שלא נכתש. אבל כמו הזית, אם הוא ידע וישכיל לתת מעצמו לאחרים, אם הוא ישתמש ברצון שלו כדי לתת ולא כדי לקחת, הוא יהפוך את הרצון מרע לטוב, בדיוק כמו שהשמן הופך מזית מר לאור שמאיר. ההפך הגמור מהגישה הפרוגרסיבית. האדם על פי היהדות הוא לא טוב שהפך לרע, אלא רע שיכול להפוך לטוב. הפרוגרסיביות, חברים, נאבקת בתורת ישראל, בגלל שתורת ישראל היא מחריבת הפרוגרסיביות, ולכן הם כל כך חוששים מן התורה, כי אם התורה צודקת, כל התפיסה הפרוגרסיבית קורסת, כי אם התורה צודקת, אין לפרוגרסיביות את מכשיר הקטישה שכל כך נחוץ כדי להפוך את בני האדם מרעים לטובים. זו הסיבה, חברים, שאנשים חכמים יכולים להיות כל כך חכומים. זו לא הטיפשות וזו גם לא הרשעות. זו הטעות שעליה צמחה הפרוגרסיביות. זו האמונה שהאדם טוב ביסודו ולא רע ביסודו. זו הסיבה שדווקא בציווי הבאת השמן למאור נאמר בתורה, ויקחו אליך שמן זית זך. למה דווקא למשה? למה דווקא אליך? כדי ללמד היכן האדם מתחיל את החיים שלו ולאן הוא יכול להגיע. כדי ללמד שלמרות שהוא מתחיל כי יצר לב האדם רע מנעוריו, הוא יכול להגיע והאיש משה עניו מכל האדם אשר על פני האדמה, שלמרות שהוא מתחיל את החיים בנמשל כבהמות נדמו, הוא יכול להגיע בהם ותחסרהו מעט מאלוהים. לכן חברים, כל מה שנשאר לנו להחליט, איזו שיטה הוכיחה את עצמה. הפרוגרסיביות שבשם הטוב מחריבה ומפרקת, או היהדות שבשם ההסתלקות מן הרע בונה ומחברת. שבת שלום. פרשה ב4, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי.